שלום חברים וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר שהולך לתאר את המשפך השיווקי במסגרת הקמפיין המשותף שלנו כזכיינים ב-The 1, 2, 3 Diet. המטרה בהדרכה הקצרה היא גם להסביר לכל זכיין ומשווק מהם הפעולות שהוא צריך לבצע על מנת להתקדם עם הקמפיין ולהפיק ממנו את מקסימום התוצאות. אנחנו כבר ביום הראשון עדים למבול מאוד מאוד יפה ואיכותי של פניות. יש גם פניות, גם לידים, גם מחירות, ובואו נראה ביחד איך המשפך הזה עובד. אז לקוחות שגולשים באינטרנט, מקליקים על מודעות טקסט כאלו או אחרות, או לחילופין על בנרים, ולקוחות שיש להם סמארטפונים, רואים בנרים מיוחדים על גבי הסמארטפונים שלהם, ולאחר שמקליקים הם מגיעים לדף נחיתה. יש לנו דף נחיתה אחד לנשים כרגע ודף נחיתה אחד לגברים. ברגע שהם ממלאים את הפרטים שלהם, הם אוטומטית, הלקוח עצמו אוטומטית מופנה לדף המחירה. רק לפני כן חשוב לזכור שדף הנחיתה הזה מוצג ברוטציה באופן אוטומטי, כך שבעצם הטופס שנמצא כאן בחלק התחתון למטה מתחלף באופן אוטומטי מאחורי הקלעים, ובכל פעם הוא מקושר למערכת דיוור של זכיין או משווק אחר שמשתתף בקמפיין. לאחר שהגולש, הלקוח, הזין כאן את הפרטים, הוא ראה באנר, הקליק עליו, הגיע לדף נחיתה, מזין פה את הפרטים, אוטומטית הוא מועבר כרגע לדף מחירה. דף המחירה עצמו הוא בעצם מעין פלייר אינטרנטי שנכתב על ידי טובי הקופירייטרים בכתיבה שכנועית, טכניקות מתקדמות של NLP, והגולש פה עובר תהליך של מחירה. חלק מהם המשיכו כמובן לגלול את המידע מטה, חלק הקליקו כבר עכשיו על כפתור להצעה מיוחדת, ולאחר מכן בסוף התהליך, כמו שאפשר לראות, הם מגיעים להצעה מיוחדת שבה אנחנו מציעים לגולש לבצע רכישה של ערכת התחלה במחיר של 123 שקלים בלבד. ניתן לראות שברגע הגולש לוחץ כאן על כפתור אני רוצה את ערכת ההיכרות, ערכת ההתחלה, אוטומטית הגולש מועבר, אוקיי? במקרה הזה באתר לדוגמה, לעמוד ההזמנות שאנחנו מכירים של ערכת התחלה מהירה באתר האישי שלכם. זה מקושר לאתר האישי של כל זכיין וזכיין. כבר בשלב הזה אפשר לראות שהמועמדים שנרשמו בדף הנחיתה כמובן השתלבו אוטומטית במערכת הדיוור, שתכף נראה כיצד היא נראית. ואותם לקוחות, אותם גולשים שהמשיכו בתהליך והגיעו לכאן, במידה והם מזינים פה את הפרטים ולוחצים מרשם, הם כבר בעצם נכנסו לשלב הראשון של תהליך ההזמנה, אוקיי? בצינור השיווק. אז בואו נראה איך זה נראה מאחורי הקלעים. בכל פעם שנרשם ליד חדש במערכת, אתם מקבלים על כך הודעה. זכיין עצמו מקבל על כך הודעה במייל. המטרה של ההודעה זה בסך הכל להוות עבורכם טריגר, אינדיקציה, לבוא ולהיכנס לתוך מערכת הדיוור ולראות שם את רשימת הלידים. לוחצים על התחברות, בכתובת milokan.com, מזינים כאן כמובן את היוזר שלכם ואת הסיסמה. לוחצים על לוגין, ואז אנחנו מגיעים בצד הימני בתפריט למערכת דיוור. ברגע שנקליק כאן על רשימות הדיוור, אנחנו נוכל לראות כאן במבט קצר מלמעלה שיש לנו שתי רשימות. הרשימה הראשונה נקראת לידים מחירת ערכת התחלה מהירה. אלו בעצם כל הלידים שמילאו פרטים מדף הנחיתה ועברו תהליך של רכישת ערכה. ניתן לראות שעד כה, בחשבון בדוגמה שלפנינו, התווספו 8 לידים, 5 מהם אתמול, 3 מהם היום. על מנת לראות בפועל גם את מספר הטלפון של הליד ואת הפרטים באופן יותר מלא, אנחנו ניגש בתפריט הימני לנימנים, וכאן נפתחת לנו רשימה שמכילה את שם הליד ואת כתובת האימייל שלו. במידה ואני מבקש, כמובן שאני יכול בדרך רשימת הדיוור לסנן לפי איזה רשימה להציג את הלידים, אז כרגע אני אבקש להראות לי רק את הלידים שהם
לידים חדשים שנרשמו לרכישת ערכת התחלה. התפקיד שלנו, מיד אחרי שאנחנו רואים שהליד נוצר במערכת, זה בטווח הקצר ביותר, זה פשוט מאוד ליצור קשר עם הליד, ובהתאם לתסריטי המחירה, למדתם בסדנאות השונות ובהדרכות, אנחנו פשוט מאוד מתחילים תהליך של שיחה עם הגולש. כשאנחנו לוחצים כאן על דואר אלקטרוני, אנחנו בעצם נכנסים לכרטיס עצמו של הליד, ואפשר לראות כאן את מספר הטלפון על מנת ליצור קשר עם הליד. אפשרות נוספת לראות את מספרי הטלפון, זה פשוט מאוד לבחור כאן את הרשימה, במקרה שלנו לידים, מחירת ערכת התחלה מהירה, ללחוץ על כפתור חיפוש מידע מלא, וכאן אפשר לקבל ברשימה על גבי המסך, אפשר להדפיס את זה כמובן, רשימה של כל הלידים, כולל מספרי הטלפון. מאוד חשוב לשים לב ללקוחות שמילאו פרטים מדף הנחיתה, ובעצם התקדמו גם לשלב הזה. הם הגיעו לשלב הזה, מילאו פה שם פרטי, שם משפחה, טלפון ואימייל, ולחצו הרשם. כיוון שכאן אנחנו מבינים שאותם לקוחות, לא רק שהם ראו בנר, עברו דף נחיתה וקראו את דף המחירה, לחצו על הכפתור והתקדמו לכאן, הם באמת רציניים ככל שרק אפשר בנוגע לכוונת הרכישה שלהם את הערכה, ולכן ההתייחסות יש לנו פה איזושהי אינדיקציה שמאפשרת לנו כזכיינים להיות הרבה יותר ממוקדים וחדים מול הלקוחות שלנו. אנחנו בעצם יודעים על הלקוח שלנו הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים במהלך שיחת המחירה. כל זכיין או משווק מוזמן לגשת לאתר One to Three Diet דרך כניסה לחברים, החלק השמאלי העליון, פשוט מאוד לבצע לוגין למערכת, אוקיי? וכאן במסך הלידים אנחנו נוכל לראות את אותם לקוחות, אותם לידים שהתחילו תהליך אבל לא השלימו אותו. אם כרגע נבצע השוואה לשם הדוגמה, אנחנו נוכל לראות שבמסך הלידים האלו יש לי כאן את מיכל ארד וחווה בז מה-30 לינואר. ניתן לראות שהם הלידים, אותם לידים שמופיעים לי במערכת הדיוור, זאת אומרת הם נרשמו בדף הנחיתה, מיכל וחווה בז, ואותם שניים מתוך אותם 8 לקוחות גם המשיכו הלאה למילאו את הפרטים ולכן הם מופיעים כאן. אבל בדוגמה שלפנינו יש לנו פה הפתעה נוספת. אני יכול לראות וללמוד גם שהלקוחה שרון, הגולשת שרון, שכתובת המייל שלה זה ml שרון וואלה co.il, לא רק שהיא נרשמה בעמוד הזה, היא המשיכה את התהליך, אפילו השלימה שאלון בריאות, וברגע שהיא עוברת הלאה בתהליך, היא נמחקת לי מרשימת הלידים בתוך One to Three Diet, והיא כבר מופיעה באשכול שלי. אפשר לראות פה את הלקוחה שרון מליק, עם מספר הטלפון שלה וכתובת האימייל שלה. אפשר לראות ששאלון הבריאות שלה תקין. אפשר לראות שההזמנה שלה כאן לא שולמה באדום, כלומר היא הגיעה עד למסך שבו מזינים את כרטיס האשראי. ומה שנשאר כאן זה פשוט מאוד לבצע אך ורק גבייה של הכסף, ומדהים לראות כמה אינפורמציה יש לכל זכיין ומשווק במסגרת הקמפיין שלו. אנחנו יכולים לראות שמתוך 8 לידים במקרה הזה שלנו, 1, 2, יש לנו פה 8 לידים שונים, 2 מהם הגיעו לתהליך של רישום ולא המשיכו, 1 מהם הגיעה עד למסך הסליקה, שזה אחוזים מאוד גבוהים ללא מגע יד אדם, עוד לפני שבכלל נציג או זכיין יצר קשר עם הלקוחות ודיבר איתם. חשוב לזכור שבמסגרת מודל הרימרקטינג, המודעות ממשיכות לרדוף אחרי הלקוחות. בנוסף, הלקוחות ברשימת הדיוור ממשיכים לקבל מאיתנו מיילים, ולכן הקשר הרציף שלכם כזכיינים מאוד מאוד חשוב בשביל להתקדם איתם לכיוון של עסקה. במילים אחרות, כשיוצאים למלחמה, מפעילים גם את חיל האוויר, גם את חיל הים, גם את חיל רגלים, וגם פה אנחנו במסגרת קמפיין השיווק המדהים של The One to Three Diet, אנחנו משתמשים בכל הכלים, גם בטלפון, גם באימייל, גם במודעות שרודפות, ויש לנו כאן את כל הסביבה על מנת ליצור הצלחה. וההבדל בין אותם זכיינים שהתחילו בקמפיין של 1,000 שקל, לבין אותם זכיינים שעלו בחודש הבא ל-2,000, ל-4,000, ל-10,000 שקל בחודש תקציב קמפיין לזכיין אחד, שייצור לו אין סוף של לידים ואין סוף של פרנסה, מתחיל ונגמר בעבודה נכונה, בעשייה נכונה של כל זכיין ומשווק, בעבודה נכונה עם הלידים, לבדוק כל ליד, היכן הוא מגיע, היכן הוא נמצא בתהליך, האם הוא ליד
קר יחסית, האם הוא ליד חם, או האם הוא ליד לוהט שכבר אפילו התחיל להופיע באשכול שלכם. כל מה שנותר זה באמת להפוך כמה שיותר לידים למחירות, לאחל לכולנו הרבה מאוד הצלחה, ולזכור שאנחנו את הקמפיין שלנו עושים גם בגוגל וגם בפייסבוק. אז בהצלחה רבה ותודה על ההקשבה.